ברוכים הבאים למרכז המבקרים הבינלאומי באר אברהם, אתר מורשת חדשני, המספר את סיפורו המקראי של אברהם אבינו. אני חושב שהמקום הזה יהווה מגדלור שמסמל סובלנות בין כל הדתות וכל האמונות. זה חלק מחזון משותף, תעוזה, לעשות דברים שישנו את פני העיר והמטרופולין. והנה אנו כאן, בעומק אלפי שנים בהיסטוריה של עם ישראל, יישובים על סף באר אברהם אבינו בעיר באר שבע. אנו שואבים השראה ממורשתנו, ממנהיגנו ומישירים מבט אל העתיד. אין דבר יפה כמו להיות בפתיחה של מקום כזה. יש פה מקום לכל הדתות, ולכן זה שמחה מיוחדת. באר אברהם זה התחלה. הנחל זה המשך, העיר העתיקה, כל מה שנעשה פה מצוין. ואני בטוח שהצוות שיש פה ידע באמת לבנות את המוצר התיירותי הכי טוב, שיקח את העיר הזו למקום אחר. הנה עוד פרויקט, הנה עוד מיזם. תודה רבה, שבוע טוב, בשורות טובות לכולם.